בטן! רד הצד לימין, צד לימין, סיבוב חצי צד לימין. גם לשופטים דיוויד. צד לימין. פנים לשופטים. פנים לשופטים. תודה רבה, נשאר על הבמה. תודה רבה. מבחינה מספר 36, סער צורדקר. איפה הכפיים שלכם, חברים? איפה הכפיים שלכם? תגיע למרכז הבמה, למרכז הבמה, סער, למרכז הבמה, בלי פוזות, בלי פוזות חובה, רק לעמוד, רבע צד לימין, רבע סיבוב לימין, גב לשופטים, סער, גב לשופטים בבקשה, גב לשופטים, להסתובב, כן, תודה. בלי פוזות אחי, בלי פוזות, זה מן פיזיק. פנים לשופטים. תודה רבה. מתחם מספר 37, ולאד אוצרדו. יאללה ולאד! פנים לשופטים. אין בטן! רבע סיבוב לימין, בלאד, רבע סיבוב לימין, פנים אליי. אלכסונים, בלאד! תוציא אוויר! רבע סיבוב לימין, גב לשופטים, רבע סיבוב לימין, כן. רבע סיבוב לימין. אלכסונים, בלאד! פנים לשופטים. תודה רבה. מתחילה מספר 40, אזולאי עומרי. רבע סיבוב לימין, עומרי רבע סיבוב לימין. רבע סיבוב לימין, גב לשופטים. רבע סיבוב לימין. רבע סיבוב לימין, פנים לשופטים. התחלנו מספר 41, שמעון מרגוני. מרגוני, סליחה. חבר'ה, תתרחקו טיפה הצידה על מנת שיכנסו עוד מתחרים. גבר, שלוש צעדים הצידה, שכל אחד יהיה לו את המרכז שלו, מקסימום פרוג'קטור. רבע סיבוב לימין, שמעון, רבע סיבוב לימין. גב לשופטים, גב לשופטים. רבע סיבוב לימין. ולאד! רבע סיבוב לימין, פנים לשופטים. תודה רבה. מתחילה מספר 44, ויקטור טו. אוקיי, הוא עבר לקלאס פיזיק 2, סליחה. מתחילה מספר 45, איליה רבייב. תודה לסיבוב לימין. רבע סיבוב לימין, גב לשופטים. גב לשופטים. רבע סיבוב לימין. פנים לשופטים. פנים לשופטים. תודה רבה. נקרא מספר 46, עוזיאל סווייד. רבע סיבוב לימין, זה יהיה רבע סיבוב לימין. בלאד חיוך! רבע סיבוב לימין. רבע סיבוב לימין, פנים לשופטים. פנים?
פנים. אוקיי חברים, תודה רבה, להישאר על הבמה. אנחנו החלטנו ספציפית בקטגוריה הזאת לתת להם כמה שיותר זמן במה, לכן אנחנו ביצענו את הפניות של הרבע סיבוב לימין על מנת לאפשר לכל ספורטאי להתבלט כמה שיותר. מאוד קשה, קטגוריה מאוד ארוסה, אחת הקטגוריות הכי קשות לשופטים שלנו. שופטים, יש מתחרים מסוימים שתרצו לקרוא לקדמת הבמה? רוני, תגיד לי, אני אגיד את המספרים. 37, 46, 33. בלאט, חיוך! שאר הספורטאים לקחת שתי צעדים אחורה, להצטופף קצת. ולד על הצד, 37, מוטר! 45, לא, 45. אוקיי, חברים, שימו לב אליי. רבע סיבוב לימין. רבע סיבוב לימין. פנים אליי. ולד על הפנים, 37, איזה מוטר! אפשר לחייך. 37! אומנם אנחנו כביכול לא עושים שום פוזה, אבל בעצם הם מקבצים את כל השרירים בגוף. הם מאוד עייפים, מאוד חלשים, בדיאטה מאוד חריפה, מאוד דומה לבודי בילדרים, גם הם עשו ייבוש, גם הם עשו המסע. ולד אלכסונים! רבע סיבוב לימין גם לשופטים, רבע סיבוב לימין גם לשופטים. איפה אתם קהל? איפה אתם? מה יפים? רבע סיבוב לימין. יד אחורי, תלחץ ידיים! רבע סיבוב לימין, פנים לשופטים. תלחץ ידיים! בלד על הצד! 34, שופטים רוצים לראות גם את 34. אחד קדימה, אחד קדימה. חברים, אומנם אין כאן פולסטאון, אבל תרגישו חופשי לעשות בזמנכם החופשי רבע סיבוב בכל צד, מה שנוח לכם, להבליט את מה שאתם רוצים להבליט, להדגיש את מה שאתם רוצים להדגיש, להסתיר את מה שאתם רוצים להסתיר. דיוויד חוטר! זה הפולסטאון שלכם. עד להחלטת השופטים. מפנטזים על ארוחת הצ'יקינג שלהם. ולד יד אחורית, מה אתה רוצה? יש לי טוב? Let's go.
מהאף שלי איפה? הנה, הנה למטה. דוד! דוד! עוד קצת, חברים, עוד קצת. אתם בחושך, כול שתי צעדים אחורה. שתי צעדים אחורה, לא רואים אתכם, חבל. עוד שתי צעדים אחורה, חבר'ה, עוד שתי צעדים אחורה. חברים, אני רוצה להגיד לכם פעם נכבד שזו אחת הקטגוריות הקשות ביותר לשיפוט עקב ריבוי המתחרים, עקב זה שהם לא רשאים לבצע פוזות חובה. הפרמטרים מאוד מאוד קשים, השופטים עובדים כאן מאוד קשה. לקרוא בבקשה לבמה את נציג חברת סיטי תוספי פלגון, מנכ"ל תמיר סיטי. אוקיי, מקום מספר 6, מתחרה מספר 40, אזולאי עומרי. מקום חמישי, מתחרה מספר 34, דוד מננט. דוד. Yeah.
מקום רביעי, מתחרה מספר 45, איליה רווייב. מקום שלישי, מתחרה מספר 46, עוזיאל סווייד. איפה הכפיים שלכם, חברים? איפה הכפיים שלכם? מתחרה מספר 2, סליחה, מקום שני, מתחרה מספר 33, שלומי ביטון. מקום שלישי, עוזיאל סווייד, להעניק לו את הגביע בבקשה. מתחרה מספר 46, לתת לו את הגביע. הוא במקום הראשון. מתחרה מספר 37, ולאדר אקסנדר. מתחרים שלוקחים מקום ראשון נשארים עד סוף הערב לרעיונות. כולם קיבלו מדליות? שלושה מקומות ראשונים, להישאר כאן לתמונות. תמיר, להרים את היד למקום הראשון. חבר'ה, כל השלישייה להישאר על הבמה, כל השלישייה להישאר על הבמה.